מה שיש לי פה זה המועד של קיץ שנת 2022, 4 יחידות, שאלון 481, כיתה י"א. ואני הולך לפתור אותו לפי הסדר משאלה 1 עד שאלה 8. אם אתם רוצים להגיע ישר לשאלה 3, אז בבר למטה חילקתי את כל הסרטון לפרקים. אתם מוזמנים להשתמש בזה ולדלג ישר לאיפה שאתם רוצים. כאן אילון פרץ מלבל אפ, מתמטיקה בחוויה אחרת, והמטרה שלי זה לעזור לכם על ידי פתרונות והסברים איכותיים ביוטיוב. אז בואו נתחיל. טוב, אז אני מתחיל בעצם בשאלה מספר 1, בעיית תנועה. עכשיו בבעיית תנועה אני מתחיל במהירות זמן דרך, עושה טבלה רגילה, ואחד הדברים החשובים, לעשות סרטוט כדי שאני אוכל לעשות לעצמי קצת סדר בראש עם כל הנתונים שאני מקבל. עכשיו המרחק בין A ל-B הוא בעצם 120 קילומטר, ואומרים לי רוכב האופנוע יצא מהיר A לכיוון B, אז אני רושם לעצמי שפה יוצא האופנוע. נרשום לי גם פה מ-A ל-B אופנוע. ובאותו הזמן יוצא רוכב אופניים מ-B ל-A, אז זה אופניים מ-B לאופניים. שני הרוכבים רוכבו באותו המסלול, רוכב אופנוע רכב במהירות קבועה של 80, רוכב האופניים רכב במהירות קבועה של 20, וכעבור כמה זמן מרגע יציאתם לדרך נפגשו רוכב האופנוע ורוכב האופניים. עכשיו, הם יצאו באותו זמן, והם נפגשו באותו זמן, אז הזמן הוא אותו זמן. אז אני יכול להגדיר גם את הזמן של האופנוע ב-X וגם את האופניים ב-X, אני יודע שהאופנוע עשה 80X, האופניים עשה 20X, ואם בעצם אני רוצה לדעת אחרי כמה זמן הם נפגשו, אני בעצם רוצה לדעת מתי האופנוע ועוד האופניים ביחד עשו את כל הדרך שזה 120. בעצם בערך האופנוע הגיע לפה, האופניים בערך הגיעו, עשו את כל זה, אז אני יודע ש-100X שווה 120, אני מחלק ב-100X שווה 1.2. אז בעצם כעבור 1.2 שעות האופנוע והאופניים נפגשו. עכשיו אני לא חייב להציג את זה כ-1.2 שעות, אני יכול להגיד שזה שעה ועוד 0.2 שעות. עכשיו אם אני רוצה להמיר את זה לדקות, אז אני יודע גם ש-0.2 זה בעצם חמישית. אני יכול להכפיל את זה ב-60 וזה בעצם יצא 12 דקות. או לחילופין אתם בעצם יכולים לעשות 1.2 כפול 60 שזה בעצם 72 דקות. או פשוט שעה ועוד 12 דקות, זה לא משנה. אז עכשיו אני מתחיל את סעיף ב' ורוכב אופנוע הגיע לעיר ב' ומיד התחיל לרכב חזרה לעיר A. בדרכו חזרה לעיר A פגש רוכב אופנוע בשנית את רוכב האופניים. כל אחד מן הרוכבים המשיך לרכוב באותה מהירות שבה הרכב הקודם. כמה זמן עבר מהפגישה הראשונה ובין שני הרוכבים ועד הפגישה השנייה ביניהם. עכשיו, מה קרה פה בעצם? אני יודע שהם נפגשו נניח בנקודה הסגולה פה. עכשיו האופנוע המשיך באותה מהירות, ורוכב האופניים המשיך באותה מהירות. אז נניח שבעצם הרוכב האופניים המשיך מפה נניח עד לכאן, אבל בזמן הזה מה שהרוכב האופנוע הוא עשה את כל הדרך הזאת, ואז פגש שוב את הרוכב האופניים. עכשיו, אני יודע שעד נקודת המפגש שלהם, הם שתיהם נסעו 1.2 שעות. אז אני יכול להגיד בעצם שעד המפגש הרוכב עשה 20 כפול 1.2, שזה בעצם 24. אז אם אני יודע שרוכב האופניים עשה 24 כמה שעד המפגש, אז עכשיו האופנוע עשה 24 ועוד 24. כלומר, הוא עשה 24 ועוד 24, שזה בעצם 48. ועוד הדרך שרוכב האופניים עשה מפה לפה. עכשיו בוא נניח שרוכב האופניים נסע במהירות 20 כמו קודם ובזמן Y. אז אני יודע שרוכב האופניים נסע פה 20Y. אבל אם רוכב האופניים נסע Y זמן, אז רוכב האופנוע נסע גם Y זמן בסך הכל ואז הדרך שלו היא 80Y. אז אני יודע שהדרך של הרוכב האופנוע שווה ל-24 ועוד 24 ועוד הדרך של האופניים 20Y, אבל על הדרך זה גם שווה למהירות של האופנוע כפול הזמן שהוא נסע סך הכל, שזה Y.
אז אני יכול להעביר את זה לפה, זה יוצא 60y, 60y שווה ל-48, ואני מחלק ב-60, y שווה 48 חלקי 60, שזה בעצם 4 חמישיות. אוקיי. אז בסעיף בעצם ביקשו ממני כמה זמן עבר מהפגישה הראשונה ועד הפגישה השנייה, אז אני יודע שעבר 4 חמישיות השעה, או במילים אחרות 48 דקות. ולגבי סעיף ג' מהו המרחק שבה רוכב האופניים מתחילת רכיבתו עד שנפגש עם רוכב האופנוע בפעם השנייה? אז אם אני בעצם רוצה לדעת כמה מרחק הרוכב עבר מתחילת הדרך עד הפגישה השנייה, אז קודם כל נברר כמה הוא עשה עד הפגישה השנייה. אז אני יודע שעד הפגישה הראשונה הם נסעו 1.2 שעות, ואחר כך עד הפגישה, בין הראשונה לשנייה, אז הם עשו 0.8, סך הכל שעתיים. אז אני יודע שרוכב האופניים הוא נסע במהירות של 20 כפול שעתיים וסך הכל 40. אז לגבי סעיף ג', מה המרחק שווה רוכב האופניים מתחילת הרכיבה ועד המפגש השני? זה 40 קילומטר. עכשיו את שאלה 2 באנליטית. אני רואה שיש לי פה משוואת מעגל, אז אם זה x מינוס 10, אז ה-x של מרכז מעגל הוא 10, ואם פה אין לי כלום זה 0, ואם פה זה 25, אז הרדיוס בריבוע 25, ולכן הרדיוס הוא 5. אוקיי. אז הם אומרים לי ש-b ו-c נמצאות על ציר x, ולכן אני יודע שה-y פה הוא 0 וה-y פה הוא 0. עכשיו, אחד מהדברים שאני אוהב לעשות זה לגלות כמה שאני יכול עוד לפני שאני קורא מה הם רוצים ממני. כלומר, אני יפיק כמה שיותר מהנתונים שקיבלתי. אז אם אני יודע שכבר ה-y הוא 0 כי זה חיתוך עם ציר x, אני כבר יכול למשל להסיק שאם הרדיוסים הם 5, 10 ועוד 5 זה 15, 10 פחות 5 זה 5, וגיליתי את הנקודות b ו-c שזה מה שביקשו ממני. הנקודה היא נמצאת במעגל, על המעגל ברביע הרביעי, זה אומר שיש לי פה את הרביעים, ו-A נמצאת איפשהו פה על המעגל. ונתון ששטח המשולש ABC הוא 20. זה יכול להיות כאן משולש, ואני יודע שהשטח הוא 20. זה אומר שאם אני יודע שהבסיס הוא 10, אז כפול גובה חלקי 2 סך הכל יהיה שווה 20. אז אני יודע שאם אני אצמצם את זה, אני אקבל 5A שווה 20 ו-A שווה 4. אז אני גם יודע פה שהגובה הוא 4, לכן ה-y של a זה מינוס 4. יפה, עכשיו אם אני רוצה לגלות את ה-x של a, מה שאני אעשה, אני הולך להציב את המינוס 4 פה במשוואת המעגל. אז x מינוס 10 בריבוע ועוד 16 שווה 25. עכשיו, אחד הדברים שאני כן אוהב לעשות, במקום לפתוח את הסוגריים, אני אוהב להעביר את ה-16 אגף, ואז להגיד x מינוס 10 בריבוע שווה 9, וכמו שאנחנו עושים ל-x בריבוע שווה 9 שורש, ויודעים שזה פלוס מינוס 3, אז גם פה אני אעשה שורש, x מינוס 10 שווה 3, x מינוס 10 פעם אחת שווה מינוס 3, אז פעם אחת x שווה 7, ופעם אחת x שווה 13. לדעתי זו דרך הרבה יותר קצרה מאשר לפתוח את הסוגריים, לכנס איברים, לעשות טרינום, נוסחת שורשים או מה שאתם מעדיפים לעשות, אבל אני אראה לכם את זה בכל מקרה לדרך השנייה. אז בוא נניח שאני לא מבודד אותם ועושה שורש, אז אני אחזור בדיוק לנקודה הזאת. אז אני יודע שזה x בריבוע מינוס 20x ועוד 100. ועוד 16 פחות 25 שווה ל-0. אז יש לי x בריבוע מינוס 20x פלוס 100 פלוס 16 זה 116, 116 פחות 25 זה בעצם 91. ועכשיו אנחנו יכולים לעשות נוסחת שורשים או טרינום, אז 70, 21, כן, זה יוצא אותו דבר, זה יוצא x מינוס 7, x מינוס 13 שווה ל-0, ואז x שווה 7 ו-x שווה 13. אין הבדל. עדיין אני חושב שהדרך הזאת היא קצת יותר קצרה, היא פחות עבודה. במיוחד אם אתם הולכים לפי נוסחת שורשים, וגם ככה אתם תצטרכו לרשום את כל הדרך.
אוקיי, אז אני יודע שיש לי כרגע שני אופציות, והם אמרו מצא, בבית אחד הם אמרו מצאו את אורך הגובה לצלע BC במשולש ומצאתי אותו, ובבית שתיים הם ביקשו שנמצא את שיעור הנקודה A שתי אפשרויות, ואני מצאתי אותם. אני אמרתי שזה או יהיה 7 מינוס 4, או שזה יהיה 13 מינוס 4. עכשיו, מבחינת התחום, שניים יכולים להיות, כי גם 7 וגם 13 הם מוקמים בדיוק בין ה-5 ל-15 כרגע, אז אין לי איך לשלול את זה. עכשיו, בוא נראה מה הם אומרים לי בהמשך. שיפוע הישר, המשיק למעגל בנקודה A, הוא חיובי. עכשיו, כבר מתוך היגיון, אני יודע שזה ה-13. אני גם אגיד לכם למה. כי אם הנקודה הייתה ב-7, אז היא הייתה לפני ה-10, איפה שהמשיקים יורדים. אבל עדיין דבר כזה לא מספיק בשביל הבגרות, אני כן צריך להראות דרך מנומקת, אז מה שאני אעשה, אני אעביר לכאן רדיוס, ואני אחשב את השיפוע של הרדיוס. השיפוע של הרדיוס, נניח מהנקודה O לנקודה A, יהיה 0 פחות פחות 4 חלקי 10 פחות 13, זה יוצא 4 חלקי מינוס 3, אז אני רואה שהשיפוע של הרדיוס הוא שלילי, אבל אם השיפוע של הרדיוס הוא שלילי, אז השיפוע של המשיק חייב להיות הופכי ונגדי, ולכן השיפוע של המשיק יהיה חיובי, והוא יהיה 3 חלקי 4. אז קודם כל מצאתי את הנקודה A ככה שהמשיק למעגל בנקודה A יהיה חיובי. ועכשיו הם רוצים שאני אמצא את משוואת הישר המשיק למעגל בנקודה A, אז אני פשוט אעשה Y פחות פחות 4 שווה לשיפוע ו-X פחות X. אז y ועוד 4 שווה 3 רבעי x מינוס 39 חלקי 4 מינוס, במקום להגיד מינוס 4 אני אעשה מינוס 16 חלקי 4. אני פשוט אעביר אותו, אגב אני רגע ארשום את זה פה מסודר. אז זה y שווה 3 רבעי x מינוס 39 חלקי 4 מינוס 16 חלקי 4, שאמרנו שזה כמו 4, פשוט הרחבתי אותו. כמובן שאתם יכולים לעשות את זה במחשבון וזה לא בעיה. ואז זה יוצא מין, 3 רבעי x מינוס 55 חלקי 4. יפה, סבבה. אז יש לנו את המשוואת משיק, שבעצם נמצא בשיפוע של 3 רבעים, וגם אני יודע שהוא חותך את ציר ה-y במינוס 55 חלקי 4. יפה, אוקיי. אז אני עכשיו מצאתי את משוואת הישר המשיק למעגל בנקודה A, ואני רוצה למצוא את שטח המרובע המוגבל על ידי הישרים המשיקים למעגל בנקודות A, B ו-C ועל ידי ציר X. עכשיו, נעשה פה רגע סדר. המשיק למעגל בנקודה A, יש לי אותו. המשיק למעגל בנקודה B חייב להיות מאונח לרדיוס. נמשיך אותו טיפה לפה. ונמשיך את זה קצת לפה. ולכן אני יודע שבגלל שיש פה 90 מעלות והקוטר הוא על ציר X, אז זה חייב להיות מקביל לציר Y, כלומר זה X שווה 5, ופה זה X שווה 15 מאותה סיבה. וציר ה-X, שזה נמצא כאן. אז בעצם אני מחפש את השטח המוגבל שנמצא כאן. יפה, אז בואו ננסה לחשב את האורך של הבסיס הקטן של הטרפז, אחר כך נחשב את האורך של הבסיס הגדול של הטרפז, נעשה בסיס ועוד בסיס, כפול הגובה, חלקי 2, וסיימנו את שאלה 2. אז אני אציב פה 15, ואני אציב פה בנקודה הזאת 5. אז אני אציב את זה במשוואת ישר, y שווה 3, 4, כפול 5, מינוס 55 חלקי 4, זה מינוס 55 חלקי 4, זה יוצא מינוס 10, אז זה 5 מינוס 10. ועוד פעם אני אציב פה עם ה-15, אז 3 רבעים כפול 15 פחות 55 חלקי 4, זה יוצא מינוס 2.5. ואני יודע שהבסיס הקטן הזה הוא 2.5, הבסיס הזה
מ-0 עד מינוס 10 זה 10, והגובה שלי הוא גם 10. אז אני יכול להגיד בעצם ששטח הטרפז זה הבסיס הקטן, ועוד הבסיס הגדול שאמרנו שהוא 10, כפול הגובה, חלקי 2. אז בואו נצמצם את ה-10, עם ה-2 זה יוצא 5, אז יש 12.5 כפול 5, שזה בעצם יוצא 50 ועוד 12.5, 62.5. זהו, זו שאלה 2. אז שאלה 3, הסתברות. חברה מסוימת מינה מועמדים לעבודה בחברה. כדי להתקבל לעבודה בחברה, מועמדים צריכים לעבור בהצלחה את שלושת שלבי המיון. מי שלא עבר בהצלחה את השלב הראשון לא המשיך לשלב השני, ומי שלא עבר בהצלחה את השלב השני לא המשיך לשלב השלישי. שלבי המיון היו שלב ראשון מבחן התאמה, שלב שני רעיון אישי, שלב שלישי סדנה קבוצתית. עכשיו רגע לפני שאני ממשיך, הדילמה שלי פה היא אם כדאי לי לעבוד בטבלה או אם כדאי לי לעבוד בעץ. יש שאלות שמאוד מאוד קלות בטבלה, אבל יש שאלות שמאוד קלות בעץ. וחשוב שאנחנו נתאים את עצמנו כמו שצריך לשאלה. בלי קשר, אנחנו כן תמיד יכולים לפתור כל שאלה בשני הדרכים. אז השאלה, איזה דרך הכי כדאית פה? עכשיו, בגלל שמדובר פה בהתקדמות בזמן, שזה בדיוק מה שמדמה עץ, אנחנו מתקדמים, קומה, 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 פעולה אחרי פעולה, אז אני אלך פה לפי עץ. אז יש לי את השלב הראשון, אחר כך יש לי את השלב השני, ואז יש לי את השלב השלישי. אז אומרים לי שכל המעמדים שעברו בהצלחה את כל שלושת השלבים התקבלו לעבודה בחברה, בנתון ש-80% עברו בהצלחה את המבחן ההתאמה, המבחן הראשון, אז אני יודע שיש לי עבר, לא עבר, עבר, לא עבר, עבר, לא עבר, זה 0.8 וזה 0.2. 50% מהמועמדים שעברו בהצלחה את מבחן ההתאמה, עברו בהצלחה את הרעיון האישי. אז בשלב השני, מי שעבר את זה, 50% עברו את הרעיון האישי. ושלב שלישי זה סדנה קבוצתית, שאומרים לי ש-35% מהמועמדים שעברו בהצלחה את הרעיון האישי, כלומר מתוך אלה, עברו בהצלחה את הסדנה הקבוצתית. אז אני יודע שיש לי פה את זה ואת זה ככה. אז השלמנו את כולם לאחד, וא' בחרו באקראי מעמד, מה ההסתברות שהוא יתקבל לעבודה בחברה. אז אם אני רוצה את ההסתברות שהוא יתקבל לעבודה, אז בעצם אני יכול להגיד שזה 0.8 כפול 0.5 כפול 0.35, שזה בעצם יוצא 7 מתוך 50. הם שאלו אותי מה ההסתברות, אז אני לא ארשום את זה כאחוזים. זה סעיף א', סעיף ב'. נטע וגלי השתתפו במיונים האלה, מה ההסתברות שלכל היותר אחת מהם התקבלה לעבודה בחברה. עכשיו, מה שאני אעשה פה זה התקדמות שונה. יש לי פה שתי פעולות, יש לי פעם אחת את נטע, ופעם אחת, רגע, פעם אחת את גלי. אז אני יודע שההסתברות להתקבל לעבודה זה 7 מתוך 50, אז אני ארשום 7 מ-50, נגיד זה של נטע עברה וזה גלי. אז זה גם 7 מתוך 50, עבר, עבר, לא עבר, ואז זה 43 מתוך 50, 7 מתוך 50 ו-43 מתוך 50. אוקיי, בואו נחזור רגע לשאלה. נטע וגלי השתתפו במיונים האלה, מה ההסתברות שלכל היותר, כלומר במקסימום, אחת מהם התקבלה לעבודה. אז בעצם אם אני רוצה במקסימום, אני רוצה הכל חוץ מזה ששתיהם יעברו. כי זה לכל היותר, אחת מהן התקבלה. זה אומר או אחת התקבלה או שאף אחת לא התקבלה. אז אני יכול לעשות פשוט 1 פחות 7 חלקי 50 כפול 7 חלקי 50, שזה בעצם יהיה 2451 חלקי 2500. אוקיי, זה היה סעיף ב'. אוקיי. גם עדי השתתפה במיונים, מה ההסתברות שעברה בהצלחה את הרעיון האישי?
אם ידוע שהיא לא התקבלה לעבודה בחברה. עכשיו, לא התקבלה לעבודה בחברה בעצם זה או התרחיש הזה, או התרחיש הזה, או התרחיש הזה. בעצם הכל חוץ מהתרחיש של התקבלה לעבודה. אז זה בעצם 1 פחות 7 מתוך 50. עכשיו, בגלל שהם אמרו את המילה, ידוע שהיא לא התקבלה לעבודה, אז בעצם אני מבין שזו הסתברות מותנית. הידוע שנתון ש... כל הדברים שידועים לנו, אז אנחנו עושים הסתברות לא מתוך השלם, כלומר לא מתוך כל האוכלוסייה. כשאני חישבתי את ההסתברות הזאת, אז אני חישבתי מכל התרחישים שלה לא התקבל לעבודה. אז זה בעצם 1 פחות 7 מתוך 50, ואני רוצה לדעת מה ההסתברות שהיא עברה בהצלחה את הרעיון האישי. כלומר, אני רוצה את, מתוך כל התרחישים האלה, אני רוצה את התרחיש הזה, שהיא עברה את הרעיון האישי. אז למעלה אני אשים 0.8, כפול 0.5, כפול 0.65. אז 0.8, כפול 0.5, כפול 0.65, חלקי 1 פחות 7 חלקי 50, וזה יוצא 13 מתוך 43. יפה, סיימנו את סעיף ג' ואני ממשיך עכשיו לסעיף ד'. ידוע כי 215 מהמועמדים מבין כל המועמדים לא התקבלו לעבודה בחברה, כמה מועמדים התקבלו לעבודה בחברה. אז אם אני יודע שההסתברות להתקבל לעבודה זה 7 מתוך 50, ואני יודע ש215 לא התקבלו לעבודה, אז זה אומר ש43 מתוך 50 לא התקבלו לעבודה, שזה בדיוק ה-215. אז אני אעשה 215 חלקי 43 מתוך 50, ואני יודע שסך הכל ניגשו לרעיונות 250. אז אם אני אעשה 250 כפול ההסתברות להתקבל לעבודה, אני אקבל 35, וזאת התשובה. כמה מועמדים התקבלו לעבודה בחברה? בעצם 35. זה שאלה מספר 3. אני עכשיו ממשיך לשאלה מספר 4, שאלה בגיאומטריה. A, B הוא קוטר במעגל שמרכזו O. אז קודם כל, אני יודע שמרכז המעגל זה O, אז אני יכול להגיד שזה שווה לזה. אבל יותר מזה, הם לא תרחו לציין רק שהוא מרכז מעגל, הם גם תרחו לציין ש-AB הוא קוטר, וש-AB הוא קוטר, זה אומר שיש לי זווית היקפית של 90 מעלות. D ו-C נקודות על המעגל כך שמתקיים של זווית AOC, AOC, גם OC זה רדיוס, אז אני יודע שהזווית AOC גדולה פי 2 מהזווית BOD, כלומר אם זה אלפא זה שתי אלפא, והם רוצים שאני אוכיח שהזווית CBA, שזה הזווית הזאתי, שווה לזווית BOD. אז בעצם אני רוצה להוכיח שהזווית הזאתי היא גם אלפא. אז אני אתחיל לשחק עם הזוויות. אז אני יודע שבגלל שזווית הראש במשולש שווה שוקיים, AOC היא שתי אלפא, אז אני אעשה 180 פחות 2 אלפא, זה השארית שנותר לי לחלק שווה, בשווה בין שתי הזוויות, זה יוצא 90 מינוס אלפא, אז זה 90 מינוס אלפא, 90 מינוס אלפא, ובגלל שכל זה 90, אז השארית פה היא אלפא. 90 פחות 90 מינוס אלפא זה אלפא, ובגלל שגם המשולש C, B, O הוא שווה שוקיים, אז גם זה אלפא, כי זוויות בסיס שוות במשולש ושוקיים, וסיימתי את סעיף א'. הנקודה E נמצאת על המשך הקוטר AB, כמתואר בסרטוט, נתון כי ED משיק למעגל בנקודה D. אז יש לי משיק, ויש לי מרכז מעגל, ויש לי רדיוס למשיק, אז אני אעשה פה 90 מעלות בין רדיוס למשיק, והם רוצים שאני אוכיח ש-CA מקביל ל-ED. אז מה שאני הולך לחפש זה זוויות מתחלפות. בוא נראה, CA מקביל ל-ED. אז אם אני אצליח להוכיח שזאת 90 מינוס אלפא, פתרתי את השאלה, כי גם פה יש 90 מינוס אלפא, ובאמת אני רואה
שפה יש לי אלפא, פה יש לי 90, משלים ל-180, וסיימתי. אז יפה, אז קודם כל הוכחתי זוויות מתחלפות, ואני מסמן ישרים מקבילים, סיימנו גם את סעיף ב'. עכשיו כאן, מה שאני רואה זה שבעצם קיבלתי יחס. עכשיו אם אני מקבל יחס, זה יכול להיות או משפט חוצה זווית, או טלס, או דמיון. אז אני אסתכל למה שווה כל דבר, ואז אני אחליט איך כדאי לעבוד. אז אני רואה קודם כל שיש לי את AB, שזאת הצלע הזאתי. יש לי את OD, הצלע הזאתי. יש לי את OE, הצלע הזאתי. ויש לי את BC, הצלע הזאתי. אוקיי. אז בעצם אני רואה שיש לי שתי צלעות במשולש הזה, שזה בעצם הצלע AB והצלע BC. אני יודע שזה AB ו-BC, זה של משולש אחד, ואני גם יודע שיש לי את OD ואת OE במשולש השני. אז אני כן יכול לעשות דמיון. עכשיו אם אני מקבל יחס, קודם כל בדרך כלל מה שאני עושה, אני עושה דמיון בשביל לקבל יחס דמיון. עם יחס דמיון אני יכול להציב ביחס דמיון. עכשיו פה בהמשך אני רואה שמדובר על שטח, ואני יודע שיחס השטחים שווה ליחס הדמיון בריבוע. אז אני רגע אראה מה, למה הם רוצים שאני אוכיח את זה. אז אני יכול להגיד AB זה היתר במשולש אחד. קודם כל בוא נרשום את הדמיון. אז אני יודע שאני צריך להוכיח שהם דומים, כי אני יודע שיש יחס שמתקיים. אז אני אלך מהאלפא ל-90. ל-90 מינוס אלפא, וזה דומה מהאלפא ל-90, ל-90 מינוס אלפא. ועכשיו אני ארשום את היחס דמיון. BC, שתי אותיות ראשונות, חלקי שתי אותיות ראשונות, שתי אותיות אחרונות לשתי אותיות אחרונות, ושתי קצוות לשתי קצוות. אז בואו נחפש פה את היחס שלנו. אז אני רואה שיש לי AB ו-OE נמצא פה, ואני רואה שיש לי OD ו-OE, OD ו-OE. איפה OE? ואת BC פה, OD ו-BC פה, מצוין. אז עכשיו אני אעשה כפל בהצלבה, אז אני יודע ש-AB כפול OD שווה ל-BC כפול OE, והוכחתי את סעיף ג'. עכשיו כמו שאמרתי קודם, הסיבה שאני עושה את הדמיון זה בשביל להוכיח יחס דמיון, ומהיחס דמיון אני יכול או להציב ביחס דמיון אם אני אקבל אורחים, או אולי זה קשור לשטחים, שאני יודע שיחס השטחים שווה ליחס הדמיון בריבוע. נתון כי שטח המשולש BCA, השטח של המשולש הזה, גדול פי 1.44 משטח המשולש ODE. עכשיו ל-1.44 יש שורש, אם אני אעשה שורש ל-1.44 זה בעצם יצא 1.2. אז אני יודע שאם יחס השטחים הוא 1.44, יחס הדמיון יהיה 1.2. אז אני יודע ש-CBA חלקי DOE שווה 1.2, כלומר ביחס של הדמיון שלהם. נסמן בער את רדיוס המעגל, זה R, זה R, זה R, והם רוצים להביע באמצעות R את אורך הקטע BE. עכשיו אני יודע שהצלע הזאת היא פה, דומה לצלע הזאת היא פה. העניין הוא שהמשולש הזה גדול פי 1.2 מהמשולש הזה. אז אני אקח את השתי R, אני אחלק אותו ב-1.2, ואני אקבל 5 חלקי 3R. אז אם כל זה 5 חלקי 3R, ופה יש לי R, אז 5 חלקי 3R פחות R משאיר אותי עם 2 שליש R. והבאתי באמצעות R לתוך הקטע BE, וזה סוף של ה-R. אז בעצם אני עכשיו מתחיל את שאלה מספר 5, טריגונומטריה. בסרטוט שלפניכם מתואר משולש ABC שאורכי הצלעות שלו MBC שזה 8, AC שזה שווה 6 ו-AB שווה 7. עכשיו, לפני שאני ממשיך את השאלה, ברגע שאני רואה שלוש צלעות שהן לא במשולש ישר זווית, אוטומטית מה שאני רוצה לעשות זה משפט הקוסינוסים, ואז אני יכול לגלות את כל הצלעות במשולש. אבל בגלל שאני ככה פותר את הבגרות מאפס, אז אני אחכה עם זה, למרות שרוב הסיכויים שזה מה שאני אצטרך לעשות.
AD הוא תיכון אצל ה-BC, אז אני יודע בעצם שזה שווה לזה, שווה ל-4. מצאו את גודל הזווית ה-ABC, זה בדיוק הזווית הזאת, אז לפי הנוסחה של משפט הקוסינוסים, אני אגיד 6 בריבוע, 7 בריבוע ועוד 8 בריבוע, נכון? מול שווה ליד ועוד ליד, פחות 2 כפול 7 כפול 8 כפול קוסינוס אלפא, 36 שווה 49 ועוד 64 פחות 2 כפול 7 כפול 8, זה יוצא 112 קוס אלפא. אני מעביר 36 פחות 49 פחות 64, זה יוצא מינוס 77 שווה למינוס 112 קוס אלפא. מחלק במינוס 112, אני מקבל שקוסינוס אלפא שווה 11 חלקי 16, שיפט קוס אנסר, והזווית שלי בעצם זה 46.567. אז קיבלתי פה 46.567 ומצאתי את גודל הזווית ABC. אוקיי, אני ממשיך לסעיף א'2, מצא את אורך התיכון AD. מה שאני מזהה פה זה שיש לי את התבנית של צלע זווית צלע. ומתי שיש לי צלע זווית צלע, אז אני לא יכול לעשות משפט הקוסינוסים, כי משפט הקוסינוסים יעבוד רק מתי שיש לי צלע וזווית שממול. פה זה למשפט הקוסינוסים. אז אני שוב אעשה את אותו תהליך, AD בריבוע שווה ל-7 בריבוע ועוד 4 בריבוע, פחות 2 כפול 7 כפול 4 כפול קוסינוס הזווית שמצאנו. ופה אני פשוט אחשב את הכל במכה. אז זה יוצא 49 ועוד 16 פחות 2 כפול 7 כפול 4 כפול קוסינוס 46.567. וזה יוצא 26.5. שורש אנסר, ואז אני יודע ש-AD שווה 5.147. אוקיי, 5.147, ואני ממשיך. מצאת גודל הזווית BAD. פה אני רואה שיש לי צלע וזווית שממול. מה שאומר שאני למה לעבוד קשה עם משפט הקוסינוסים, ואני תמיד יעדיף לעשות משפט הסינוסים על קוסינוסים, כי זה הרבה פחות עבודה. אז אני ארשום לעצמי 5.147 חלקי סינוס 46.567 שווה ל-4 חלקי סינוס אלפא, כפל בהצלבה. 4 כפול סינוס 46.5 שווה 2.904, מחלק ב-5.147, וסינוס אלפא שווה ל-0.547, שיפט סינוס אנסר, וקיבלתי 34.357. עכשיו, אם כבר מצאתי את הזווית של BAD, ואני יודע שזה 34.357, אז אני כבר יכול להמשיך ולגלות את שאר הזוויות, כי זה קצת עבודה, ויש סיכוי לא רע שאנחנו נרצח להשתמש בזה בהמשך, ואם אנחנו לא נסמן את זה, יכול להיות שניתקע בשאלה. אז כאן יצא לי 99.076, אז גם זה 99.076. 180 פחות אנסר נותן לי 80.924, אני ארשום את זה פה, 80.924. אוקיי, אז מצאנו את גודל הזווית BAD, סיימנו את כל סעיף א', והנקודה היא נמצאת על המשך AD כמתואר בסרטוט, נתון ששטח המשולש CDE הוא 14. אז השטח של המשולש הזה כאן, הירוק, שווה 14. בטריגו בדרך כלל שמדברים איתי על שטחים, הדבר הראשון שאני אבדוק זה את האופציה של צלע כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. אז אני יודע שאם אני אשים פה x, אני יכול להגיד 4 כפול x כפול סינוס 99.076 חלקי 2, זה חייב להיות שווה ל-14. אז אני רגע אסדר את כל הבלגן פה, אני אציב את זה שנייה במחשבון. זה יוצא 1.14
9749, אז אני ארשום 5, x שווה 14, 14 חלקי אנסר, x שווה 7.088, וזאת הצלע שלנו כאן. מצאו את אורך DE, סיימנו גם את ב', מהנקודה C הורידו הנח לתיכון AD, חותך את הנקודה F, אז מהנקודה C הורידו איזשהו הנח לתיכון AD, כלומר ב-90 מעלות. הופ. החותך אותו בנקודה F, כאן. ובעצם אני רוצה למצוא את היחס בין שטח המשולש CDF ובין שטח המשולש CDE. CDF זה בעצם השטח של המשולש הזה, ו-CDE זה המשולש הירוק. עכשיו, אני יכול לחשב את שתי השטחים, אבל מה שכן, אני רואה ש-CF זה גובה משותף, גם למשולש הירוק וגם למשולש הכחול. ואם הגובה הוא אותו גובה, אני יכול להגיד שיחס השטחים בין המשולשים בעצם שווה ליחס של הבסיסים. אז אם אני אגלה את היחס של FD, אני יכול לחלק בסיס לבסיס ולגלות את יחס השטחים. אז בגלל שעבדנו מסודר, אני יכול לסרטט פה את המשולש. רגע, אני אסרטט אותו ככה, את המשולש CFD, שפה יש לי 90 מעלות. פה יש לי את הזווית 80.924, וכאן זה היה 4. עכשיו מה שאני בעצם רוצה, אני רוצה לגלות את FD. עכשיו זה משולש ישר זווית, אז אין איתם לעבוד לא במשפט הסינוסים ולא במשפט הקוסינוסים. אני כן יכול לעשות, רגע אני אעתיק אותו הצידה פשוט, ככה, אוקיי. אני יכול להגיד שקוסינוס 80.924 שווה לה ליד חלקי היתר, אז קוסינוס של 80.924 כפול 4, x שווה 0.6309. אוקיי? אז אם אני רוצה בעצם למצוא את שטח המשולש CDF, ובין שטח המשולש CDE, אז אני רוצה לחלק את הבסיסים. אז יש לי את הבסיס הראשון, 0.6309, חלקי הבסיס השני, 7.088, והיחס בין השטחים זה זה. זה שאלה מספר 5. טוב, שאלה מספר 6. קודם כל אני אסרטט את זה פה. אני ברגע שאני מסיים סעיף, אני אוהב להעביר אותו ישר לסרטוט, כי אז יש לי בקרה לגבי הטעויות שלי, ואני גם רואה טוב מה קורה לאורך התרגיל, ואני בעצם מבין את הפונקציה יותר טוב. אז אני מתחיל, מצאו את תחום ההגדרה של הפונקציה, אז אני רואה במכנה x בריבוע מינוס 1, אז אני אומר שזה לא יכול להיות שווה ל-0, x בריבוע לא יכול להיות שווה ל-1, x לא יכול להיות שווה לפלוס מינוס 1. יש לי פה שתי אסימפטוטות אנכיות, פעם אחת ב-x שווה 1 ופעם אחת ב-x שווה מינוס 1. לגבי הסימפטוטה האופקית, אני רואה שיש לי פה השוואת מקדמים, גם למעלה וגם למטה זה אותו כוח, אז אני אומר המקדם למעלה הוא 4, המקדם למטה הוא 1, 4 חלקי 1 זה הסימפטוטה האופקית ב-4. מצאתי את התחום ההגדרה, מצאתי את הסימפטוטות, ואני רוצה למצוא נקודות חיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים, אז אם אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר ה-y, אז אני אשים ב-x0, זה יהיה 0 פחות 1 חלקי 0 פחות 1, זה בדיוק 1, אז אני יודע שיש לי חיתוך פה מתחת לאסימפטוטה שהיא עוברת ב-4, את 0.1. ולגבי חיתוך עם ציר ה-x, אני פשוט אקח את המונה, אני אשווה אותו לאפס, אז המכנה שלי ייעלם, 4x בריבוע שווה 1, אני מחלק ב-4, זה יוצא רבע, אני עושה שורש, x שווה פלוס מינוס חצי. אז אני יודע שיש לי בעצם שתי נקודות חיתוך עם ציר x, חצי ומינוס חצי, שנמצאות בין האפס לאסימפטוטה, פעם אחת חצי 0, פעם אחת מינוס חצי 0. עכשיו, יש פה כמה אינדיקציות חשובות שאני יכול להפיק עוד בכלל לפני שאני מתקדם בשאלה. דבר ראשון,
הנקודות חיתוך היחידות שלי זה בחצי ומינוס חצי. כי כשאני חיבסתי נקודות חיתוך עם ציר X, אני מצאתי רק את החצי ואת המינוס חצי. מה שאומר שפה אין נקודת חיתוך ופה אין נקודת חיתוך. אז כבר לפני שאני מתקדם לתחומי עלייה וירידה, אני יודע שזה לא יכול להיראות ככה. זה אולי יכול להיראות ככה, זה יכול להיראות ככה, אבל הם בטוח לא ירדו, כי אז זה חותך את הציר X. דבר נוסף, אני יודע שפה תהיה איזושהי נקודה שהיא מקסימום. זה יכול להיות ככה, זה יכול להיות ככה, אבל זה חייב איכשהו להגיע מפה. וגם, רוב הסיכויים שהסימפטוטה לא תשנה את התחומי עלייה וירידה. כלומר, אם היא יורדת כאן, אז כנראה שהיא תמשיך. הסימפטוטה, התפקיד שלה הוא לא לשנות את התחומי עלייה וירידה. היא כן תשנה את התחומי עלייה וירידה, אם מצאתי נקודת קיצון באחד, והסימפטוטה דרסה אותה. אז אם אני אמצא נקודת קיצון באחד והסימפטוטה תדרוס אותה, אז אני יודע שיהיה לי שינוי בתחומי עלייה וירידה, ואז נגיד אם זה ירד לפני, זה יכול לעלות אחרי. כמובן שאנחנו לא צריכים לחשוב על זה, בגלל שאנחנו מציבים הכל בטבלה, והטבלה כבר תגלה לנו. אבל כל מה שאני אומר עד לפה, זה בשביל שנוכל לוודא את עצמנו לאורך התרגיל. כי אין מה לעשות, תמיד יש טעויות חישוב. אז מצאתי את הנקודות חיתוך, ועכשיו אני רוצה למצוא נקודות קיצון. אז מה שאני בעצם רוצה לעשות, זה לגזור את הפונקציה. אז נעשה נגזרת זריזה של מנה. זה יהיה גזור כפול שמור פחות שמור כפול גזור חלקי המכנה שלנו בריבוע. אז זה בעצם יהיה 8x בשלישית מינוס 8x מינוס 8x בשלישית מינוס מינוס הופך לפלוס 2x זה מצטמצם, יש לי למעלה מינוס 6x ולמטה x בריבוע מינוס 1 בריבוע, וזו הנגזרת המסודרת שלי. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, זה למצוא את הנקודת קיצון, אז אני משווה את זה ל-0, המכנה נעלם, מחלק במינוס 6, x שווה ל-0. ואני יודע ש-x שווה ל-0, ה-y שלי שווה ל-1, אז כבר יש לנו את הנקודת קיצון. עכשיו אנחנו רק צריכים לקבוע את סוג הקיצון, אז אני אשים פה 0, ואני אשים את המינוס ואחד ואחד, כדי שאני לא בטעות בתחום עלייה וירידה ירשום שהפונקציה עולה שם. ואני אשים פה מינוס שתיים, מינוס חצי, חצי ושתיים, ואני מתחיל הצבה. עכשיו, אם אני אציב בפונקציה חצי, מינוס שש כפול חצי, זה בעצם יוצא מספר שלילי, מינוס שש כפול שתיים זה גם יוצא שלילי, בעצם שתי אלה יוצאים שליליים, ואם הנגזרת שלילית, אז בעצם הפונקציה שלנו יורדת. ואם אני אשים הפוך את המינוס 2 ואת המינוס חצי, אז פה זה יצא חיובי חיובי, ופה הפונקציה תעלה. אז כמו שאמרתי, בגלל שהסימפטוטה לא דרסה שום נקודת קיצון, אין סיבה שהיא תשנה את התחומי עלייה וירידה, וזה יוצא מקסימום, ולכן אני יודע שזאת הפונקציה. אני יודע שפה היא נצמדת מהאסימפטוטה האופקית, ושוב נצמדת לאסימפטוטה האנכית. ופה יורדת ונצמדת לאסימפטוטות. יפה, סיימנו את ב', סיימנו את ג', ואנחנו מגיעים לסעיף החכם. אז נתוני הפונקציה gx שווה למינוס fx ועוד k. עכשיו, מה בעצם הם עשו ל-gx? הם לקחו את הפונקציה fx והפכו אותה. בעצם הם הכפילו את הכל במינוס. עכשיו, מה שזה אומר, זה אומר שכל ערכי ה-y שהיו חיוביים התהפכו ונהיו שליליים, ומה שהיה שלילי הפך להיות חיובי. גם הם הוסיפו לפה מינוס. זה אומר שהסימפטוטה האופקית החדשה שלי היא כבר לא ב-4, כי אם אני אעשה השוואת מקדמים זה מינוס 4. ואז הם העלו או הורידו ב-K. תלוי אם ה-K שלילי, אז הם הורידו, ואם ה-K חיובי, אז הם העלו. ונתון שמשוואת הסימפטוטה האופקית של GX היא 3 מצאת K. אז קודם כל, אם אני אסרטט את GX, אז אני יודע שהסימפטוטה האופקית שלו זה במינוס 4. כי כמו שאמרנו, עכשיו זה יהיה מינוס 4, אבל אז, אז קודם כל אני יודע ש-GX כבר כרגע שואפת למינוס 4, זה נניח לאן שהיא שואפת באסימפטוטה האופקית, ולא אותה ב-K, כך שבסוף היא תהיה ב-Y שווה 3 האסימפטוטה האופקית, אז זה חייב להיות 7. ולכן ה-K שלי שווה 7.
קודם כל, הפכנו את האסימפטוטה האופקית למינוס 4, ובגלל שהאסימפטוטה האופקית במינוס 4 ואני רוצה להפוך אותה ל-3, אז אני מעלה אותה 7 למעלה. יפה, אז סיימנו את ד1, ומה עם שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה gx? אז אם ל-fx הקיצון היה ב-0,1, אז ל-gx הקיצון הוא ב-0-1. אבל אחרי שהפכתי אותה, אני יודע שה-k שווה 7, כלומר אני מעלה את הפונקציה בעוד 7 למעלה, אז במקום שהקיצון תהיה ב-0-1, מינוס 1 ועוד 7, זה 0.6. וסיימנו את שאלה מספר 6, ואני ישר מתקדם לשאלה מספר 7. טוב. אז קודם כל נתונה הפונקציה fx שווה x מינוס 2 שורש x ועוד a, a הוא פרמטר, גרף הפונקציה fx חותך את ציר ה-x בנקודה 6,0. עכשיו יש לי נקודה, אני יכול להציב אותה בפונקציה, אני יודע שה-y הוא 0, אז ה-x הוא 6. אז בואו נעביר את זה אגף, את כל ה-2 שורש 6 ועוד a שווה ל-6, אני אחלק ב-2 שורש 6 ועוד a שווה 3, מעלה בריבוע, 6 ועוד a שווה 9, ואז a שווה 3. עכשיו, פה יש אבל חשוב מאוד, כי רוב האנשים יגידו שהתשובה הזאת היא נכונה, ופה זה מספיק. העניין הוא שברגע שאני מעלה בריבוע משוואה, אני חייב לבדוק את עצמי, כי יכול להיות שהוספתי פתרון. אז זה לא מספיק, יכול להיות שהתשובה הזאת לא נכונה. עזבו שפה זה ברור שכן, אבל גם הבדיקה היא מחייבת ברגע שאנחנו מעלים בריבוע. אז אני אציב את השלוש שקיבלתי במשוואה לפני השלב שהעליתי בריבוע, אני אציב אותו פה. 2 שווה שורש של 6 ועוד 3 שווה ל-6, אז האם 2 כפול שורש 9 שווה ל-6? כן. ואז אני יכול להגיד שזה בסדר. אז הראיתי ש-a שווה 3. עכשיו לגבי ב', מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה, אז זה תחום הגדרה מאוד פשוט. x ועוד 3 חייב להיות גדול שווה ל-0, כי שורש הוא בהגדרה חיובי או שווה ל-0, כלומר e שלילי. אבל רק לפני שאני ממשיך, אני רוצה לסרטט לעצמי את תחום הגדרה, כמו שעשינו בתרגיל הקודם. אני יודע ש-x חייב להיות גדול שווה למינוס 3, אז כל האזור הזה כאן מבוטל. עכשיו, אחד מהדברים שאנשים שוכחים בשאלות האלה זה את הנקודות קיצון קצה, כי כשאתם תגזרו ותשוו לאפס, אתם לא תמצאו את הנקודת קיצון קצה, רוב הסיכויים. עכשיו, יכול להיות שלאורך התרגיל אתם תעלו על זה, אבל אנחנו רוצים לוודא, כי זה משהו ששוכחים אותו. אז אני אציב את המינוס 3 בפונקציה ואני אגלה את הנקודת קיצון קצה, זה יהיה f של מינוס 3 שווה למינוס 3 מינוס 2 שורש מינוס 3 ועוד 3, זה 0, זה יוצא מינוס 3 ויש לי את הנקודת קיצון קצה. מצאנו תחום הגדרה גם, מצאנו את הנקודות קיצון קצה, מצא את שיעורי נקודות כל נקודת הקיצון, זה בדיוק מה שדיברתי עליו. פה למשל הם רמזו לכם עם הכל הזה, כדי שתזכרו לא למצוא רק את הנקודות קיצון עצמם, אלא למצוא גם את הנקודות קיצון קצה. עכשיו מה שנותר למצוא בעצם זה את הנקודות קיצון הרגילות. אז רגע, אני אגזור את הפונקציה, אז קודם כל אני גוזר את ה-x, זה יוצא 1 מינוס 2 כפול 1 חלקי 2 שורש x ועוד 3, זה לא נגזרת של מכפלה כי זה לא נעלם כפול נעלם, זה מספר כפול שורש, וברגע שיש לי מספר זה לא נחשב מכפלה. אני יכול לצמצם את ה-2 ואת ה-2 אם אני רוצה. 1 חלקי שורש x ועוד 3, אני משווה את הנגזרת ל-0, 1 חלקי שורש x ועוד 3 שווה 1, אני עושה כפל בהצלבה, שורש x ועוד 3 שווה 1, מעלה בריבוע, x ועוד 3 שווה 1, x שווה מינוס 2, ושוב העליתי בריבוע ואני חייב לעשות בדיקה, כי יכול להיות שהנקודת קיצון שמצאתי לא נכונה. מבחינת התחום הגדרה במינוס 3 זה סך הכל נראה בסדר. אני אציב בכל מקרה את המינוס 2 בשלב לפני שהעליתי בריבוע. אז 1 חלקי שורש 1 שווה 1, צ'ק, סבבה, סיימתי.
אני יכול להמשיך להגלות את ה-y של הנקודה. אני אציב מינוס 2 בפונקציה המקורית, אז מינוס 2, מינוס 2 שורש, מינוס 2 ועוד 3 זה 1, מינוס 2, מינוס 2 זה מינוס 4. אז הצבתי את ה-x בפונקציה המקורית, וגיליתי שזה מינוס 2, מינוס 4. עכשיו, בזכות זה שאני עובד מסודר ואני מסרטט לאורך הדרך את הפונקציה, אני כבר יודע מה אני אקבל בטבלה, כך שזה יהיה וידוא מצוין למקרה של טעויות חישוב. אני כבר יודע שזה יהיה נקודת מינימום. אז אני רוצה לקבוע את סוגם בכל זאת בצורה מסודרת, אז אני אסמן לי פה מינוס 3, כאן הפונקציה לא מתקיימת, ויש לי פה ב... אני פשוט אמחק את זה מפה, אני רגע אעשה את זה כאן מינוס 3 שיהיה יותר נוח. ופה זה מינוס 2, שיפוע 0, אני אציב פה מינוס 2 וחצי, ופה נניח נשים 0. אם אני אשים 0 בנגזרת, כאן, אז יצא 1 פחות 1 חלקי שורש 3, שמן הסתם זה חיובי, כי 1 יותר גדול ממינוס 1 חלקי 1.732. אז זה יוצא, אז אם אני שם 0 זה יצא חיובי, אם אני שם מינוס 2 וחצי זה יוצא שלילי, ירידה, עלייה, נקודת מינימום. אבל בשביל לסרטט את הפונקציה כמו שצריך, אני צריך למצוא את החיתוך עם ציר ה-y. אז אני רגע אשים ב-x 0, אז זה יהיה 0, מינוס 2 כפול שורש f של 0 שווה ל-0, מינוס 2 כפול שורש 0 ועוד 3, שזה בעצם 3, אז זה מינוס 2 שורש 3, איפשהו באזור השלילי. אני לא באמת הייתי חייב למצוא את זה, רק בשביל הסרטוט. סרטטו, סבבה. עכשיו, אחד מהגרפים 1 עד 4 שבסוף השאלה מתאר את גרף הנגזרת. קבע איזה מהם נמק את קביעתך. אז בוא נראה. אני יודע בעצם שבאזור הזה, ההתחלתי, הפונקציה המקורית יורדת. כשהפונקציה המקורית יורדת, אז הנגזרת חייבת להיות שלילית. אז קודם כל, ההתחלה הזאת היא לא הגיונית, וההתחלה הזאת לא הגיונית, כי הנגזרת מתחילה שם בכלל באזור חיובי. מה שלא אפשרי, כי פה הפונקציה יורדת. אחר כך אני יודע שהפונקציה עולה. אם הפונקציה עולה, הנגזרת צריכה להיות חיובית מ-2 עד הסוף. אז אני רואה שגם פה וגם פה היא חיובית, גם בשתי האופציות שנותרו לי. אז מה שבעצם נותר לי לקבוע, זה אם יש לי אסימפטוטה, או נקודת קיצון קצה בנגזרת. אז אם אתם תראו את הנגזרת, איפה היא נמצאת פה? אני רוצה להציב פה מינוס 3, אני לא יכול. בנגזרת אני לא יכול להציב מינוס 3, כי אז השורש במכנה יצא 0. ואסור לי לחלק ב-0. במקרה של הנגזרת הזאת, לא יהיה לי נקודת קיצון קצה. כי אני לא יכול להציב מינוס 3, ולכן זאת התשובה. סבבה. אז זה לגבי זה. וו מצא את השטח המוגבל על ידי גרף פונקציית הנגזרת, הישר x שווה 1 וציר ה-x. אז הם רוצים בעצם את השטח המוגבל על ידי גרף פונקציית הנגזרת. הישר x שווה 1. x שווה 1 נמצא איפשהו באזור הזה. נניח פה. אז מצא את השטח המוגבל על ידי גרף פונקציית הנגזרת. x שווה 1 וציר ה-x. אז זה כל האזור הזה. עכשיו אני יודע שהנגזרת מתאפסת במינוס 2, שזה בעצם הנקודת חיתוך. הם לא אמרו לי שהיא מוגבלת על ידי ציר ה-y, הם אמרו ממש על ידי גרף הנגזרת, על ידי הישר x שווה 1 ועל ידי ציר ה-x, לכן אני יודע שזה השטח. אז עכשיו אני בעצם אגדיר את הגבולות. אני יודע שאני מתחיל מ-מינוס 2 עד 1, אני יודע שהנגזרת זאת הפונקציה העליונה, פחות 0 עד תחתונה, dx, ואנחנו יודעים מה האינטגרל של הנגזרת, זה בעצם fx. בואו כבר נרשום את זה ככה. ואז אני פעם אחת אציב בפונקציה את f של 1, פחות אני אציב בפונקציה f של מינוס 2, וכמובן שיש לנו את הפונקציה. רשומה לי כאן. עשיתי, בסדר. אז אם אני אציב 1, זה יהיה 1 פחות 2 שורש, 1 ועוד 3 זה 4, פחות, אני אשים עוד פעם בפונקציה מינוס 2
מינוס 2 שורש, מינוס 2 ועוד 3 זה 1. אז יש לי פה בעצם 1 מינוס 2 כפול שורש 4 זה 2 כפול 2 זה 4, מינוס מינוס 2 זה 2, פלוס, עוד פעם זה מינוס מינוס זה פלוס 2 זה וזה מצטמצם, וקיבלתי שהשטח הוא 1. וסיימנו את שאלה מספר 7. טוב, אז זאת השאלה האחרונה שלנו. יש לנו את הפונקציה gx שזה x בריבוע, זה בעצם הפונקציה הזאת, ויש לי את הפונקציה fx שזו הפונקציה הבוכה מינוס x בריבוע פלוס 9x. אז נקודה היא נמצאת על גרף הפונקציה fx ברביע הראשון מעל לגרף הפונקציה gx, מהנקודה a מעבירים שני ישרים, ישר המונח לציר ה-y, כלומר אני יודע שהערך של ה-y פה שווה לערך של ה-y של a, והשאר המקביל לציר ה-y, כלומר אני יודע של-a ול-b יש בעצם את אותו x. הנקודה הוא ראשית הצירים 0, 0. נסמן ב-t את שיעור ה-x של נקודה a. עכשיו, בבעיות קיצון, כמעט תמיד, ובמיוחד בגרפי, אנחנו נציב t, אלא אם כן אמרו לנו אחרת. כלומר, אם יגידו לי להציב x, אני אציב x. אבל בכל ברירה אחרת אני אציב t. אם לא יגידו לי אני אציב t, אז זה כבר באוטומט. אני גם יודע שזה t. אני יודע שפה זה t בריבוע, ואני יודע שלנקודה a יש מינוס t בריבוע פלוס 9t, ולכן אני יודע שגם נקודה c יהיה 0 ומינוס t בריבוע פלוס 9t. אז הביאו באמצעותי את האורכים של הקטעים AC. אז אם אני רוצה להגיע ל-AC, אז אני יודע ש-AC בעצם האורך שלו זה T. CO, אני יודע שהאורך שלו זה מינוס T בריבוע ותשע T, בעצם אני אעשה Y עליון פחות Y תחתון. ו-AB, אני גם אעשה את ה-Y העליון פחות Y תחתון. אנחנו גם חייבים לעשות את ה-Y העליון פחות ה-Y התחתון, כי אם למשל יש לי 1.4 ו-1.2, והייתי מתחיל מהלמטה והייתי עושה תחתון פחות עליון, אז פחות תחתון עליון נותן לי אורך שלילי, ואני חייב שזה יהיה אורך חיובי, אז אני תמיד אתחיל מהלמעלה ללמעלה. אז אם אני בעצם רוצה להביע את A, B, אני אגיד שזה מינוס T בריבוע ועוד 9T פחות T בריבוע, עליון פחות תחתון, ולכן זה מינוס 2T בריבוע פלוס 9T. אז סיימנו את סעיף א', הבאתי בעצם את כל החלקים שהם ביקשו, אני יודע שזה מינוס 2T בריבוע ועוד 9T, אני יודע שזה מינוס T בריבוע ועוד 9T, ובבית מצאו את הערך של T שבעבור השטח הטרפז A, B, O, C הוא מקסימלי, זה בעצם הפונקציה שהם מבקשים. אז אני בונה פונקציה לפי T שמחשבת את שטח הטרפז, שזה בעצם סכום הבסיסים, זה בסיס קטן, ועוד הבסיס הגדול שזה מינוס T בריבוע ועוד 9T, כפול הגובה, שהגובה שלי הוא בעצם T, חלקי 2. אני יכפיל בחצי. לא, זה לא משנה, אפשר גם לחלק ב-2 וגם להכפיל בחצי, פשוט רוב האנשים ברגע ששמים להם חלקי 2, אז הם מתבלבלים וחושבים שזה פונקציית מנה ומתחילים לעשות נגזרת של פונקציה מנה. אז אני רוצה לחסוך את זה, זה יוצא חצי, מינוס 3T בריבוע ועוד 18T כפול T, מינוס 3T בריבוע ועוד 18T. אני ממשיך לסדר את זה שיהיה לי נגזרת קלה יותר, אז זה בעצם חצי כפול מינוס 3t בשלישית ועוד 18t בריבוע. אני אכפיל בחצי, זה יהיה מינוס 1.5t בשלישית ועוד 9t בריבוע. יפה, אז עכשיו אני יכול לגזור את הפונקציה שלי שבניתי, שבעצם אמורה לחשב את השטח של הטרפז. אני אגזור, ישווה לאפס, אמצא נקודה, ואם קיבלתי מקסימלי כמו שהם ביקשו, אז כנראה שאני צודק. אז אני גוזר את זה. זה יוצא מינוס 4.5t בריבוע ועוד 18t, משווה לאפס. מוציא גורם משותף 4.5t, זה יצא מינוס t ועוד
4 שווה ל-0, אז או ש-T שווה ל-0, או ש-T שווה ל-4. T שווה ל-0, כנראה שזה לא. A נמצאת על הגרף ברביע הראשון. ואם T שווה ל-0 זה לא ברביע הראשון. בלי קשר, גם אם אני אעשה את הטבלה, אני לא אגלה שזה מקסימלי כמו שהם ביקשו. אז אני אשים פה את ה-0 ואת ה-4, זה 0 וזה 4. אני אציב פה מינוס 1, 1, 5, ואני מציב אותם פה, בנגזרת שלי. אז אם אני אציב 1, זה יצא מינוס 4.5 ועוד 18, זה חיובי, זה יצא שלילי, זה יצא שלילי, ירידה, עלייה, ירידה, זה יצא מינימום, זה יצא מקסימום, ואני רואה שבאמת 4 זה המקסימום כמו שהם ביקשו. אז אנחנו מציבים את שלושת המספרים, אנחנו מחפשים את המקסימום שלנו, וגילינו שהערך של T, שבעבורו שטח הטרפז מקסימלי, הוא כאשר T שווה ל-4. ופה סיימנו את הבגרות. אם הסרטון הזה עזר לכם ואתם רוצים לראות אותי פותר עוד בגרויות עם הסברים, אז אתם מוזמנים ללחוץ על הסאבסקרייב של הערוץ ולקבל גם עדכונים שאני מוציא עוד פתרונות.